בהדגמה הבאה אנחנו הולכים להציג כיצד להפעיל מספר סרטונים על גבי המסכים השונים שמחוברים למחשב. אנחנו נעשה את זה באמצעות ה-VLC Player, שזו תוכנה חינמית מצוינת שעובדת עם כמעט כל הפורמטים של הסרטים שקיימים היום בשוק, וחוץ מזה היא גם מאפשרת לפתוח מספר מופעים של עצמה, ואז כך אנחנו יכולים לפתוח אותה על המסכים השונים. אז בואו נתחיל. נתחיל בזה שנבחר את המסך שעליו אנחנו רוצים להפעיל את הסרטון. אנחנו יכולים לבחור במסך, אם זה על ידי לחיצה על המסך, על תמונת מסך שלו כאן, או דרך הרשימה הזו, ולאחר מכן נלחץ על הכפתור בראוז. כאשר לוחצים על הכפתור בראוז, נפתח המסך הבא, מאפשר לנו לבחור את האפליקציה שאנחנו רוצים לפתוח. אנחנו נבחר כאן כמובן ב-VLC, שזה המציג סרטים שלנו, ונבחר כאן את הסרט שאנחנו רוצים להציג. במקרה שלי הוא נמצא בקונן C, אני בוחר אותו, לוחץ על OK, ולאחר מכן לסיום הפעולה אני לוחץ על Send and Save. ברגע שאני עושה את זה, נפתח הסרטון באופן אוטומטי ונשלח מיידית למסך שאני רוצה לפתוח אותו, והנה כפי שאתם רואים הוא מוצג לי על המסך ומנגן על המסך שבחרתי. עכשיו נבצע את הפעולה בזריזות על כל שאר המסכים. בוחרים את המסך, בוחרים בבראוז, בוחרים את ה-VLC ואת הסרט שאנחנו רוצים לבחור, ולוחצים על Send and Save. במקרה שאני עכשיו אציג, אני כבר הגדרתי על כל אחד מהמסכים את הסרטון שאני רוצה שיעבור אליו, ולכן כל מה שעליי לעשות זה ללחוץ על הכפתור Send. כפי שאתם רואים, כל הסרטים עוברים בזה אחר זה למסכים שאני רוצה. לאחר שסיימנו להגדיר עבור כל מסך את הסרט או הפלייליסט שמיועד לו, אנחנו יכולים לעשות את הכל בצורה אוטומטית. אין צורך להיכנס לתוכנה ולעשות send או send and save. יכולים פשוט מאוד להיכנס לתוכנה דרך האייקון שנמצא על השולחן עבודה עם השעון, ומה שהוא עושה בעצם זה שולח את כל הסרטים שהוגדרו בדאטאבייס למסכים המיועדים לו.